עוד עזיבה, אני מגדיר אותה עזיבה, ככה אתה יודע, להיות ניטרלי כמה שיותר, בלשכת בנט, הדובר מתן סידי, אגב, מהיכרות אישית, דובר מצוין שעובד עם בנט כבר הרבה זמן, אני ברמה אישית כעיתונאי, בקשר איתו, קיבלתי את כל מה שהייתי צריך ומעבר, אבל זה לא הסיפור, הסיפור פה הוא עוד עזיבה בלשכה של נפתלי בנט. תראה, הלשכה של נפתלי בנט מתפוררת, זה לא סוד, הדבר המדהים הוא בעצם, איך התקשורת מסקרת את זה. שים לב איך ערוץ 12 מספר לנו, הם מפמפמים שבנט פיתר את כל אנשי אמונו, את שמרית מאיר, את טל גנצבי, את נעמי ססון, את הדובר מתן סידי. תגיד, למה ערוץ 12 צריך לספר את הבלוף הזה? למה ערוץ 12 צריך להמציא לנו, גם אחריו הולכים עוד אתרי תקשורת של מה שנקרא תקשורת שיש לממשלה? כי בעצם הם מרמים. תראה, עליי אי אפשר להגיד שאני לא מכיר את לשכתו של נפתלי בנט. אני מכיר את כולם אחד לאחד. הם לא פותרו. הם לא פותרו, מה שנקרא, הם עזבו. הם נטשו. הם הלכו משם. הם מבינים מה שקורה שם. הם מבינים את העוצמות. תראה, כשמתן סידי הולך, זה בדיוק ביום שאינון מגל מפרסם את הפרסום המדהים. באישון לילה, אולי באישון צהריים, אולי באישון בוקר, ככה נכניס את זה, מגיע לביתו, למבצרו, למוקטה ברעננה, אדם עם כובע על ראשו, עם משקפי שמש ענקיות, עם ברדלס כזה גדול עליו. ראש השב"כ מאיזה מדינה ערבית? לא ולא. ראש המוסד של מדינה ערבית? לא ולא. עמוס שוקן, המול והעורך הראשי והבעלים של עיתון הארץ, בטח פוסט. למה? לא רשום, גם אני תוהה למה. מדוע מסתירים השניים, נפתלי בנט ועמוס שוקן, את דבר פגישתם במוקטה במבצר ברעננה? עטוי כובע עם משקפי שמש כדי שאף אחד לא יזהה אותו. איזה דיל רוקחים השניים הללו? איך אומרים? אני בשוקן, כן? ממש בשוקן, אני, כדי שיבינו, אני בשוקן. איזה דיל... תראה, פגישות של ראשי ממשלה, של פוליטיקאים, גם עם מולים היו, זה לא משהו שהוא נדיר לגמרי. כן, אבל למה להסתיר את זה? מה זה, זה הפגישה של אהוד ברק אצל הבית של ג'רי אפשטיין שם בניו יורק, שהוא צריך את החם צוואר על צווארו? מה היה לנו שם? למה יש לנו אירוע? שאת מה רוצים להסתיר? תראה, האם יש פה תהליך מדיני שרצה בנט כדי לגייס אליו את עמוס שוקן? האם יש איזה דיל שכרגע יש עליו, אתה יודע, של סיקור אוהד בבית משפט בירושלים? סיקור אוהד, האם יש איזה דיל בין שוקן לבין בנט? מה אנחנו יודעים על האירוע הדרמטי הזה? ומדוע לא הלבין אותו נפתלי בנט, כן, באיזושהי צורה, עם איזו אמירה לציבור הישראלי, עם איזו מסגרת? מדוע זה צריך לצאת ככה והחוצה? עכשיו, מתן סידי מתפטר ביום הזה. יש קשר? האם הפגישה הזאת הוסתרה ממנו? עכשיו, לדעתי הוא סגר את העזיבה שלו לא מהימים האחרונים, עוד קודם. אני לא מבין את העניין. גם אם הוא סגר את זה קודם, אז הוא היה צריך לחכות עוד יום כדי לא לקשור את זה לפגישה עם שוקן. עכשיו, תראה, מול הארץ, שוקן צייץ לפני שבוע, פעם השמאל הקים את המדינה, חופשי הכיפות היו אנשים נורמליים ונתנו לשמאל סיוע. היום חופשי הכיפות הם נשאי המחלה הקשה ביותר שעלולה להרוס את היהדות ולתת לדמות של מפלצת. זה כתב עמוס שוקן. האם יש קשר לפגישה הזו של נפתלי בנט? האם נפתלי בנט בעצם עשה איזה סיבוב? נפתלי בנט הוא חובש כיפה נורמלי. אני לא יודע, אני לא יודע לגבי הכיפה של נפתלי בנט. אני יודע שברעיון שאני השתתפתי בו עם שרון גל כאן בגלי ישראל, אמר עמוס שוקן לנו שנפתלי בנט הוא, אני לא זוכר אם זה היה החמור השימושי או האידיוט השימושי, אבל בשני המקרים חמור של משיח, חמור ואידיוט שימושי, והוא אמר אנחנו נשתמש בו ואחר כך נזרוק אותו. אז אנחנו נמצאים באירוע
של התפוררות, וניתן את הקטע הזה שבו מספר נפתלי בנט על הפיתורים של... הוא נשאל, כן, בכנסת, כן, בהליך התור, לנו, הוא נשאל... בוא, בוא נשמע, בוא יש לנו את הקטע הזה? ראש הממשלה, אתה רוצה להתייחס להתפטרות הדובר שלך? שאלה נוספת? מדינה צומחת, עסקה, שיא היסטורי, השנה השקטה ביותר שהייתה לנו מול עזה, מדינת ישראל בכיוון טוב. ואני אוסיף, ונדחו הבחירות החמישיות. אז בוא נגיד ככה, בכל עולם אחר, תשובה כזו של ראש הממשלה הייתה כרגע פותחת מהדורות, והייתה תהייה, האם התשובה הזו היא של מישהו שאומר אינני יכול יותר? האם... לא, משדר ההפך, הכל כרגיל, אנחנו בדיוק, מתחרים, יודע, אנחנו זה, מתקדמים. זה בדיוק, אתה יודע, שיש לך מ-180, כשאתה נשאל על א', אתה עונה על ב' ומדבר על ג', ואתה מייצר את ד', אתה נמצא באירוע אחר. כשהרב עובדיה דיבר על בנט, עם מה שנקרא, שיש להם בית של גויים, כנראה שהוא ידע למה הוא מכוון ועל הכיפה שלו, ולא ראיתי את העיתונאים שבודקים האם היו צעקות בלשכה. אני אומר לך שהיו צעקות בלשכה, האם היו קטטות בלשכה, היו קטטות בלשכה, אבל איי, ערוץ 12, אני לא יודע מי שמה, מי שמה מדבר, איי, גבר גבר, נפתלי בנט, הוא פיטר. אתם יודעים מה? אתם לא עיתונאים, אני לא עיתונאי, אני לא מתיימר להיות במקצוע המבזה הזה שהגעתם אליו, סליחה דני, שלא תיפגע. אתם אומרים שהוא לא פיטר אותה, שהוא פיטר אותם, שהכל בסדר. אתם לא עיתונאים, אתם פשוט בושה למערכת. ואתם יודעים מה? ביום שישי האחרון קיבלתם את הסתירה הגדולה. קושמרויים למיניהם, דני אבי וייס למיניהו, רון ירון למיניהו, הבן כספית שבא לעזור לכם. בלי דתיים, בלי מסורתיים שלא צופים בשבת, איילה חסון בערוץ 13 עוברת אתכם במספר הצופים. אתם בפעם הראשונה פחות מ-10%. הציבור שם עליכם בדיוק את מה שאתם מדברים. נדבר רגע שנייה מילה אחת על הסיפור של המשמעות מבחינת תפקוד לשכה, כי אין לשכה. כי יש עזיבות יותר או פחות משמעותיות, אבל כולם אנשים מאוד קרובים לנפתלי בנט, לראש הממשלה, בתוך מה, חודשיים פחות? כמה שבועות? כן, כמה שבועות כולם עזבו, כל האנשים שבנו אותו, זה המקום. תראה, אני אמרתי לא להתייחס לנפתלי בנט, אבל האירוע הזה הוביל אותנו להתייחס אליו. שמע, באמת, שם כולם ילדים. אולי בגלל שהם נשחקו מאוד, או שבגלל שינוי דרמטי אידיאולוגי שקורה. תחשוב, השינוי הוא בגלל שהם יודעים מה קורה. האנשים האלה מזהים, הם באו בשמחת עבודה והם הגיעו למסקנה שמה שקורה שם זה חורבן, גם אידיאולוגי, גם מעשי, גם ניהולי. הרי מכרו שבנט הוא סוג של מנהל. אבל תחשוב אתה עכשיו על הצוות של ביידן שמכין את הביקור, עונה לו איזה באמת ילדה, לא יודע בת כמה היא, 30, עולה איזה ילד שעכשיו מינו אותו, שהיה דובר פוליטי, שאני לא יודע מה רמת ההבנה שלו בצד המדיני. כן, יותם, הוא הגיע מצה"ל. ילדים, עכשיו, זה לא בושה אם הילדים האלה הם היו מאוד מוכשרים. בוא, זה הלשכה שמדברת עם הסיסי, בוא, שם אנשים דיפלומטיים, אנשים מנוסים, אנשים שמבינים מה דיבר, מה דברר אותו אחד, איזה מידע מדיני נתנה אותה גברת שמינו אותה להיות יועצת מדינית. באמת, דני, אתה כתב מדיני. אלמונים, כן. חסרי ניסיון, זה נכון. בוא נהיה אגונים. מרימים טלפון לביידן, ללשכה. הייתי שם בלשכות האלה, אתה יודע מה? כשהייתי שם, הייתי מתאם שיחות השלום הפלסטינים, לא העזתי לעשות את זה ללא דיפלומט. היה את יובל רותם, הנה אני אומר לך, לימים מנכ"ל משרד החוץ, יובל רותם היה שם, ואיתו עשינו את העבודה הזו, עד שהדיפלומטים הכניסו אותנו לעבודה, לחרדת הקודש. איך הם קוראים? אתה רוצה להגיד לי שהאנשים האלה קוראים את החומר השחור? האנשים האלה, שניים האלה, קוראים את החומר השחור? מבינים מה בכלל קורה בחומר השחור? הם יגידו לראש אמן שנכנס, מה סדר היום? הם יגידו לראש אמן, מה? מי מנהל שם את האירוע? ראש הסגל, ראש הלשכה, וכן, השאלה אם... מי עושה את הדברים האלה? טוב, נוכל לעשות...